בוקר, יום מסלול של טלוקס, כל הלילה הייתה סערה קשוחה, גשמים, לוחות, בלגנים, הולכת להיות נסיעה מאוד מאתגרת, אני על סמיסליקס של טויו, הולך להיות מעניין בקיצור. מה שכן, הטמפרטורה האידיאלית, 21 מעלות, מעולה למנוע. מקווה שיהיה טוב. Мы теперь блогеры. Бокер топ! Good morning! Привет, сладость. Ты выспалась в 4 утра? Нет. Нет. Я был в ней. And way down we go. רפאלי, החומניוק. נחמד, נחמד. קיצור, הגענו בשלום. פופס קורא שנה. יש זמן, כי חושך אימים. או אין כלום. ריח טוב אחרי הגשם. אז הנה החבר'ה מתאספים לאט לאט. עוד מעט יהיה תדריך. תדריך קצר. איך בלי? במילא זה יצא עוד חצי שנה הסרטון. לפחות. לפחות, אתה אומר. טוב חבר'ה, בוקר טוב. קודם כל, כל הכבוד לרועי וליאב שארגנו את היום הזה. מחיאות כפיים לרועי וליאב. טארוקס ומוזס. חלקים. כמו שאתם רואים, המסלול עדיין רטוב. אבל עוד מעט יצא השמש. וזה התייבש די מהר. יש בוץ, למי שהיה פה לפני כן, יש בוץ בחלק הכי תחתון של המסלול. איפה שיורדים מהפרסה ואז עולים שמאלה. תיסו שם לאט הקפות ראשונות, אני מאמין שאחרי איזה 20-30 מכוניות שיעברו שם, לא יישאר שם כלום. אנחנו עולים, אנחנו נחלק לארבע קבוצות, עולים למקצים של 6 דקות. ברגע שאתם רואים דגל שחמט, זה אומר שמתחילים הקפת קירור אחת. קבוצה מספר אחת עומדת הכי צמוד לגדר, 1, 2, 3 ו-4, תחזרו תמיד לטור שלכם, חשוב מאוד בשביל הסדר ובשביל הזרימה של היום הזה. הקפות הראשונות תיסעו לאט, גם בגלל שרטוב, גם בגלל שיש קצת מים ובוץ. לחבוש קסדות כמובן, ושכחתי עוד משהו? שיהיה בהצלחה. כולם אומרים שהמסלול מחליק, בעיקר כל מי שהיא מנה אחורית. בעיקר כל מי שהיא מנה אחורית, אז מחליק להם. ניסע לאט. כאילו, בלי להתפרע too much. יאללה. כן, אני גם לא סגור... שערו בבוץ מחליק.
גם הצמיגים קלים, אז לא נעשה עכשיו תומה שטויות. בכלל השיט הזה. טוב, הבוץ הזה הוא... אוף. Yeah.
אוקיי, הקפת הקירור. טוב, זה היה ממש מאתגר. וואו, אוקיי. יו. זה היה אחד המאתגרים שלי עד עכשיו.